ארגון אמנסטי פרסם השבוע עוד דוח שמאשים את ישראל בפשעי מלחמה והפרת זכויות האדם. נמצאת איתנו האמא השכולה דבורה גונן, שבנה דני נרצח לפני שנתיים ושמונה חודשים במעיין סמוך ליישוב דולב. שלום לך דבורה. את פנית במכתב לשר אורי אריאל במטרה, את קוראת לו שישלול תקני שירות לאומי מאותו ארגון. ברור, לא ברור. ולמה לקחת על עצמך את המאבק הזה? אני אסביר לך. יש פה חיילים שמשרתים בצבא ישראל, מגנים על מדינת ישראל, על האזרחים, ויש פה חלק מהאזרחים שלא יכולים לשרת בצבא, ובמקום זה משרתים בשירות לאומי, שירות לעם. עכשיו, החיילים, יש להם זכויות, מקבלים מזכורת, משחררים, מקבלים מענקים, והאזרחים שמשרתים בשירות לאומי נהנים מהזכויות. א', יש להם זכות לשרת את מדינת ישראל, ונהנים מכל הזכויות שהחיילים נהנים מהם. ופה באים חלק מהם, לא כולם, ובעצם מזיקים למדינת ישראל ולעם ישראל. אז למה מדינת ישראל צריכה לממן אותם? למה צריכים תקנים למקומות האלה? כן, שפוגעים במדינת ישראל, פוגעים בי. כשכתבת את המכתב לשר אורי אריאל, חשבת על דני? מה הוא בוודאי. היה אומר? א', דני גם היה חייל, שרת בצבא. יש לי שתי בנות ששרתו בשירות לאומי, הבן הרביעי גם שרת. יש לי עוד בן, גם הוא ישרת בצבא בעזרת השם. הם פוגעים בכל הילדים שלנו, של כל אחד ואחד מאיתנו. הם מסיתים נגד עם ישראל. כן. כן, אנחנו מיד נמשיך, כי יש לנו תגובה של שר שלום ג'רבי, מנכ״ל הרשות השירות הלאומי האזרחי, והוא אומר, לא ייתכן כי מדינת ישראל תקצה תקנים עבור גופים הפועלים כנגדה ומעודדים סרבנות גיוס לצה״ל, פעולה האסורה על פי חוק, אין כאן עניין של ימין או שמאל, וכמובן שבמדינה דמוקרטית מותר להביע ביקורת ועמדה שונה, אך ורק תוך שמירה על החוק, וכמובן שהוא מזכיר גם את החוק שהעביר השר אורי אריאל. אז בעצם אותם אנשים שאליהם פנית עומדים לצידך. הם עומדים לצידי, אבל הם לא מכילים את החוק. יש חוק שנקרא חוק החרם. מה שהשר אורי אריאל צריך לעשות, לפנות ליועץ המשפטי לממשלה ולבקש ממנו, אדוני היועץ, יש לך פה ארגון, הוא פועל בניגוד לחוק, תפנה אליהם, תיקח תיקר מהם את התקנים. כן. מי שאחראי לשערוריה הזאת, זה היועץ המשפטי הקודם, אדון ויינשטיין, שכאשר הוחלט שלא יקצו משרתים בשירות לאומי אזרחי לארגונים כמו בצלם, כמו אמנסטי וכיוצא באלה, היועץ ויינשטיין באופן מרושע, פוסט-ציוני, שסותר לחלוטין את מהות התפקיד שלו, קפה. על הממשלה ועל השירות הלאומי להמשיך ולשגר אנשים לארגונים שפועלים בצורה קיצונית נגד מדינת ישראל באמצעות שקרים. מה שמדהים שאנחנו רואים שוב ושוב זה את אותם הורים שכולים שלוקחים על עצמם מאבקים אזרחיים. וצריכים להרים את הדגל ולצעוק את הצעקה שכולנו בעצם צריכים לצעוק. ואני רוצה להגיד עוד משפט, השקר הכי גדול שאנחנו יכולים להגיד על הארגונים האלה, שזה ארגוני זכויות אדם. זה לא ארגוני זכויות אדם. זה ארגונים שמנסים לפגוע באנשים אחרים ובאנשים החלשים בעיקר, ומדינת ישראל צריכה לדעת להתמודד איתם, וממש לא לוותר ולא לא להירדם בשמירה בעניין אלה הזה. אלה ארגוני שמאל קיצוני שמתנגדים לעצם קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית. זכויות אדם זה בלוף. נקודה. זה תירוץ. זה תירוץ. מנסים לזה השטיפת מוח שהתקבע עם השנים. אני אומר, זה תירוץ. בהחלט. זה תירוץ שקרי. חילות שהשתרשה עם השנים. ועכשיו אנחנו רוצים למצוא את הכוח. נכון. ולא לוותר, ואסור לוותר, ולהילחם, ולהחליט לנצח, רבותיי. בהחלט. דבורה גונן, אנחנו נמשיך ונעקוב. תודה רבה שבאת אלינו.